את אומרת שצריך להרוג אותם? זה מה שאת אומרת, להרוג. לא הורגים נקודה. אבל זה לא הפתרון גם. בואי למצלמה, תגידי מה הפתרון שלך. תנו עוד כלובים, תשימו אותם בכלובים. תראי כמה שטח יש פה. כלב נערי. זה לא משנה, את מבינה כמה בעלי חיים נוקשים. זה לא משנה, אבל זו הנקודה. אנחנו מבינים, כי אנחנו מצילים אותם. בואי, למה חמישה כלבים שהגיעו לפה היום? טוב, כדי שאתם פה לא הצלתם. אנחנו עומדים אותם, אנחנו אמרנו להם לא להכניס, כדי שלא תרצחו אותם. כי כל השנה 364 ימים נוספים הם מגיעים אלינו. ממי, בחמש, אולי את לא יודעת. לא, אוקיי, אתם פה יום אחד, הורדתי את היום הזה. תודה באמת. עצם זה, כשאת מצדיקה הריגת כלבים. בואי תספרי למצלמה גם למה אגודת נוח לא מוכנה לקבל אתכם. בואי תספרי. זה לא פתרון. בואי תספרי. למה אתם מוכרים את הכסף הזה? הכסף לא צריך להגיע לכם בכלל. למה המשכורות שלכם מנופחים ככה? זו לא שאלה של כסף, וזו לא שאלה של... בן אדם בא ומשלם 450 שקל שירדימו לו את הכלב, בושה וחרפה. תעודדו עיקורים, עיקורים וסירוסים, עיקורים וסירוסים. סליחה, גברת, מה תפקידך? יועצת עם נשים. יש לי מישהי פה שמעוניינת מאוד לאמץ כלב מסוים שהיא ראתה אצלך. לא. למה לא? כי היא פתחה את הפה? לא, אני לא. קודם כל היא שקרה. ובן אדם שמשקר, אני לא יכול לספוך עליו. אני מדבר, אל תצעק. אני לא יכול לספוך עליו שהוא יטפל בכלב. היא שקרה בגלל שהיא לא ראתה מעולם. היא לא ראתה, היא מתנדבת פה. היא מתנדבת פה, אני מכיר אותה. היא מתנדבת פה, היא ראתה טוב מאוד מהלך פה. היא כבר בשבתות. בשבתות לא עושים הרבה בראש. היא אמרה, היא אמרה שמה שקורה, שביום... מישהו הרב את זה? אבל זה, היא אומרת למה היא נאלצת להרדים אותו, שהוא חולה. אז גם אימא שחונקת את הילד שלה, היא תגיד שהיא משחקת. גם לי יש חתולים חולים, אז אני רוצחת אותם? אבל הוא לא היה כלב חולה. לא היה כלב חולה. לא יודעים על מה אתם חולים. בואי תכניסי אותי. כל המסירות שיש פה. תקבלי את כל המסירות. למה עכשיו לא מוכנים לתת את הכלב? בגלל מה שהיא אמרה? כי היא שקרנית! היא רק אמרה את האמת, אז היא שקרנית! אני רוצה לאמץ כלב, גם אם שהיא שקרנית! היא רוצה עכשיו עוד כלב! היא רוצה עוד כלב, הכלב שהיא רוצה כבר חודש ומשהו מחכה לה פה, היא באה לקחת אותו? היא רוצה לקחת אותו! איפה היא? מי זאת? זאתי. מי זאת הבחורה שרוצה לקחת את הכלב? תראו לה! דניאל, בואי! מי זה דניאל? החיילת. כל עמותה מתמודדת עם הרבה ולא פועלת כמוכם. לא נכון, כי הם לא מקבלים. באמת? באמת. אז עדיף להמית אותם? אז עדיף להמית אותם? אני שואלת אותך את המילה. מקבלות 500 בעלי חיים בחודש. אז הפעולה היא להמית? היא לא מוכנה להגיד את זה, אבל זו האמת. היא אמרה איזה, מה שנכנס.